צריך למצוא אותו קודם. מגלים את המקצות, ומקבילים את הקערה. הלך מעניין, יכלו בתנה ברב למצרים. לא. ואומר, הריני מוכן מזומן. לא רשום לי את זה, קשת. בחייאת, אני לא יכול למצרות את כל שנייה. בא בערד ישראל. השתה אחת, עבדי, השנה הבאה בערד ישראל, בני חורין. מרחיקים את הקערה, מוזגים כוס שני. מרחיקים את הקערה מן השולחן ושואל הבן. את רוצה לשאול? לא משת לא הבן, אבל אין פה... מסודרת? זה כן. הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה. אפשר לשיר את זה עכשיו? זה שתי פעמים, הלילה זה שתי פעמים, בכל הלילות אנו אוכלים ושותים ובין מסובים, הלילה זה כולם מסובים, הלילה זה עבדים היינו לפרעה במצרים, ויצאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא אבותינו ממצרים. בבקשה. יצאתי ממצרים. מה? יכול מראש חודש. לא תסתמא את זה. רגע, שנייה. יכול לתן ליצחק את שיטתו. לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד, עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא. אלא שבכל... לא? כן, נכון, עכשיו נזכר, זה מה שהמים לוחצים אותנו. ויוצאנו ביד אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול אותות המופתים. ברוך הוא בכבודו ועצמו בלילה הזה, אני אדוני. ואש ותימרות עשן. איפה אתה קורא? אבא, דם, צפרדע, כלים, אלה. איפה תימרות עשן? כן. עכשיו... אם במצרים יש מישהו אחר, יש ערבים רק. ערבים היינו. אנחנו? אילו עשה באלוהים ולא הרג את בכוריהם. די. אילו הרג את בכוריהם. די. אילו קרא לנו את הים. אילו הביא צרכנו בתוך